פשוט מעלת הרב. חג שמח, כל שנה רבות, נעימות וטובות. ימי ספירת העומר, אנחנו לא מברכים ברכת שהחיינו, שזכינו להגיע למצווה הזו. אפילו מצוות דרבנן, אנחנו מברכים עליהם שהחיינו. מצוות לולב, אידאורייתא, בשאר ימים, אידרבנן. אם ביום טוב הראשון, אנחנו לא מברכים על הלולב, מכיוון שהוא אכל בשבת, אנחנו מברכים שהחיינו בחול המועד, שהוא דרבנן. מצוות נר חנוכה, מברכים עליו שהחיינו. על מגילה, מברכים שהחיינו. כמובן הוא סמנת אברש צדי. כלומר, אנחנו מברכים גם על דברים דרבנן שהחיינו. ואילו על המצווה הזו, למרות שיש מחלוקת, דאורייתא דרבנן, אם דאורייתא, נברך עליה. אם דרבנן, גם נברך עליה. למה לא מברכים ברכת שהחיינו על מצוות ספירת העומר? אשר כישר במצוותיו הציוונו, אשר כישר, ברוך אתה שמה כמו מלך העולם, שהחיינו כמעט גם לזמן הזה. סמוך לספירה. למה לא מברכים? יש כמה טעמים שנאמרו בדבר. טעם אחד הביא אותו ראב"ד בספר האשכול. הוא אומר, המצווה שלנו היא לא שלמה. אנחנו עושים חצי מצווה. המצווה הייתה מתחילה ביום ט"ז בניסן, שבו, יום ראשון בעצם, מה שהיה השבוע, בו אם היה בית המקדש קיים, היו מקריבים את העומר מסעורים, ואז סיום התהליך היה ביום חג השבועות, שבו היינו מקריבים שתי הלחם. זה חלק אחד, ממתת יום, עד ממחורת השבת השביעית, תספרו 50 יום, ומיד הקרבתם מנחה חדשה להשם. היום אנחנו נספור, לאיפה נגיע? לא נגיע לשבועות. נגיע לחג שבועות, אבל לא נגיע לשתי הלחם. גם אם בנה בית המקדש, עדיין יש מחלוקת, האם היות ושתי הלחם קשור לעומר, לא נקריב. מחלוקת יש בזה. אז לכן מכיוון שאנחנו לא עושים מצווה שלמה, אנחנו לא מברכים על המצווה הזו ברכת שהחיינו. אפילו שמצווה חשובה כל כך, יש עליה כל כך הרבה ברכות. אין לך מצווה שיש עליה כל כך הרבה ברכות. כל מצווה, אפילו שופר, דאורייתא, ברכה אחת פותרת. מברכים עליו פעם אחת. כאן אתה מברך בכל יום ויום, 49 ימים. מצווה עצומה, מצווה חשובה כל כך, שהחיינו אין עליה. כי מצווה עצומה אבל חסרה. מברכים שהחיינו על מצווה שהיא שלמה. כך כותב גם כשיבולי הלקט, סימן רש ל"ד. אומר זה הטעם, שאנחנו לא מברכים על זה ברכת שהחיינו. רבי יוסף חיים, ברב פעלים, בחלק ג', סימן בל, סימן ל"ב, הוא אומר, מוסיף קצת בטעם הזה. הוא אומר כך, מה לשון הברכה של שהחיינו? שהחיינו וקיימנו והגיענו. כלומר, צריך דבר שאנחנו מגיעים אליו. אבל אם אנחנו לא מגיעים אף פעם, שהרי אנחנו בגלות עדיין, למרות שאנחנו בארץ ישראל, אבל אין לנו בית המקדש. חסר לנו. בית מאוויינו, בית חיינו חסר. אז אין לנו והגיענו. אז על מה תברך ברכת שהחיינו? לכן, לא מברכים ברכת שהחיינו. יש עוד טעם. טעם שכותב אותו רבי אברהם סבא. רבי אברהם סבא היה סבא של אשתו של מרן רבי יוסף קארו, עליו השלום. הוא היה לו שלוש נשים. אישה הראשונה נפטרה במגפה, זו הייתה נכדתו של רבי אברהם סבא, עם שני ילדיה, נקברה בסלוניקי. אישה שנייה לא היה לו ממנה ילדים, ואישה שלישית שילד ממנה שני ילדים ובת אחת. אז האישה הראשונה, נכדתו של רבי אברהם סבא, היה כידוע מגולי ספרד, חיבר ספר צרור המור. שמה הרב כותב בפרשת אמור, למה לא מברכים ברכת שהחיינו על ספירת העומר? הוא אומר, היות והימים האלה ימים קשים לישראל. אלו ימים שיש בהם דינים קשים. וסימן לדבר נתנו המקובלים, עד הגל הזה, ועדה המצבה הזאת, עד הגל הזה,
עד הגל, גל זה למד גימל. עד למד גימל בעומר, זה ימים קשים. שלבן, שהוא מסמל את הסתרה אחרה, מנסים לשלוט בעם ישראל. שלטון מלא. סתרה אחרה רוצה לאכול כל חלק וחלק שבעולם. מי שרוצה להסתכל על זה באורך, מה שכותב הרב חידה בברכי יוסף, סימן רש למד א' באור החיים. כמה סתרה אחרה מנסה לנגוס מתוך כל מצווה וכל מעשה שאדם עושה. גם הרב נשחי פרשת קורח, הוא מעריך בזה. כלומר, סתרה אחרה תמיד יש איתנו מלחמה, אבל בזמן הזה יש להם אחיזה. מכיוון שהם ימים קשים לישראל, לכן לא אומרים בהם ברכת שהחיינו. למרות שזה מתחיל בחג, שהוא זמן שמח לישראל, לא אומרים בהם ברכת שהחיינו. שברכת שהחיינו אנחנו אומרים בזמן שהוא שמח וטוב לנו, אבל מכיוון שזה לא זמן שמח, לא אומרים על זה ברכת שהחיינו. יש על זה קושיה. שהרי מרן פוסק סימן רש חף ג' אדם שמת אביו והוא בן שיורש אותו, מברך שתי ברכות כסדרן. הראשונה דיין האמת שם מלכות, על שם שמת אביו, על הדבר הזה מברך דיין האמת. והשנייה מברך שהחיינו, על מה שזכה בירושה. הנה אנחנו רואים שגם בזמן של צער ועצב אין לך עצוב גדול מאדם שהוא אונן. מברך עדיין האמת. שום דבר הוא לא מברך. עדיין האמת הוא מברך, וגם שחיינו. רק שחיינו, אומרים הפוסקים, יגיד בשקט. שיגידו, ראית זה, חיכה שאבא שלו ימות, שיקח את הירושה, שלא ידברו עליו. לכן, טוב להגיד את זה בלחש. אבל מברך. אתה רואה שהמצווה הזו, הברכה הזו, לא סותרת זמן של צער או זמן של שמחה. איך נברך שחיינו? לכן זה קצת קושייה. אבל הקושייה הזו, למרות שהיא גדולה, מרן הבית יוסף לא נבהל ממנה. איך אני למד? סימן תפקוף נון א', כתוב, זה הלכות בין המצרים. כתוב שם שיש להיזהר ולומר שהחיינו בבין המצרים על פרי חדש או על בגד חדש. זה לשון מרן. בספר חסידים, שהיה רבי דה החסיד הראשון, לפני 1,000 שנה, כותב בסימן תפתף מם, טעם, למה נמנעים? כי איך יאמר שהחיינו והגיענו לזמן הזה והם ימים של צער ואבל לישראל? ככה כתוב. מרן לא הביא את הספר חסידים, אבל מעריל כותב אותו דבר. הוא הביא את זה בשם מעריל, תרומת הדשן, כמה הביאו את זה? כלומר, בבין המצרים לא אומרים שהחיינו. רגע, הרי גם בבין המצרים, שהוא זמן של צער, אפשר לומר שהחיינו. מה, בין המצרים, ראשי מביא עליה ביבמות דף ממהי, זו אבלות ישנה. אבלות ישנה היא קלה לנו יותר. הרי החורבן היה מזמן. זה נקרא אבלות ישנה, ככה מביא ראשי. אבלות ישנה היא יותר חלשה מאבלות חדשה. באבלות חדשה, אתה אומר שיברך שהחיינו, כששמע שאביו מת, מברך גם שהחיינו על הירושה. על אחת כמה וכמה באבלות ישנה. זה לא קושיה שלי. שואל אותה הגאון מבילנה. ולכן הוא חולק על שולחן ערוך. פוסק שמותר לומר שהחיינו כרגיל בבין המצרים. זה סברת הגאון מבילנה. מה יענה על זה מרן? טענה טובה. טוען סתירה בשולחן ערוך. מסימן רש חף ג' לסימן תפקוף נון א'. בדיני שהחיינו, מרן אומר שברך. שהחיינו גם כשאביו מת. גם בזמן של צער. ובתפקוף נון א', באבלות ישנה הוא אוסר. הכלל הוא, כמה שהקושיה יותר גדולה, התירוץ יותר פשוט. התירוץ פשוט מאוד. יש הבדל אם הזמן הוא זמן לא טוב, לבין אם הזמן הוא טוב, אלא של האיש הזה לא טוב. כשהזמן הוא זמן לא טוב, לא שייך להגיד לזמן הזה. כאילו זה זמן שטוב לכל ישראל, לא? ימים של צער לישראל בין המצרים. לא יגיד לזמן הזה. אבל כשהזמן הוא טוב, ויש אחד שמת לא מת, הזמן לאיש הזה לא טוב. אז כאן הוא כן יכול לומר שהחיינו. החידוש הוא, עדיין הגאון מבילנה יכול לתרץ. אם אחד מת לא אביו בבין המצרים, גם לדעת מרן יגיד שהחיינו. כי זה דבר העבד. אם הוא לא יגיד את הברכה הזו, הוא לא יכול להגיד אותה אחר כך.
אז יגיד, הנה אתה רואה שגם שהזמן הוא רע לכולם, עדיין אומרים, אפשר להתווכח על הסברות האלה. בכל אופן יש טעם אחר. למה לא אומרים ברכת שהחיינו על העומר? הביא רבי דוד אבו דרעם בשער שלישי, טעם נוסף ומעניין מאוד. האמת, קדם לו כבר. רבנו זרחיה הלוי בעל המאור. הוא כותב את זה קודם. כותב את זה במאור על מסכת פסחים דף כוח. רבנו זרחיה הלוי בעל המאור כידוע, היה צעיר מאוד שנפטר. וזה גם היה בעקבות, כך שמעתי בכל אופן, עוד מילדות. בעקבות קטטה עם הרמב"ן, רבי משה בר נחמן. הרמב"ן היה זקן ושבע ימים. היה מרבני ברצלונה. בספרד היה תור הזהב בספרד אז. והיה מגן על הריף. הרמב"ן היה מגן על הריף, רבי יצחק אלפסי, שהיה מגדולי רבותינו הראשונים. הריף היה רבו של רבי יוסף הלוי בן מיגס. רבי יוסף הלוי בן מיגס, רבו של הרמב"ם. אז הריף היה קדום, לפני רש"י. רש"י כתב פירוש על הריף. יש מחלוקת, אם זה הפירוש הזה מלוקט או לא. כבר מצאו הרבה ראיות לכך, שהפירוש על הריף שכתב רש"י, זה רש"י בעצמו כתב. כמו שכתב, על המדרש, מדרש רבה, בראשית רבה, יש לרש"י פירוש גם. יש לו ספר הפרנס גם לרש"י. למה הפרנס? יום אחד התארח רש"י, רש"י עשה גולה, עשה גלות 3 שנים. התארח בביתו של איזה פרנס אחד. ואז היו אומרים, איך אתה תהיה הפרנס שלנו, אתה לא יודע הלכות. אמר לרש"י, תעשי לי טובה, אני צריך לחבר איזה ספר, שיגידו שאני יודע. אז עשה לו ספר על כל המנהגים בקצרה, כל סימן 2 שורות. ביום זה עושים כך, ביום זה כך, כל מלא הלכות. ונקרא ספר הזה, ספר הפרנס. אבל לימים השיבו את האבדה לבעליה, וכולם יודעים שרש"י כתב את זה. בכל אופן, הריף סובר את מה שסובר, והיו חולקים עליו. ביניהם רבנו זרחיה הלוי בעל המאור. הרעבד גם היה חולק עליו, הרעבד בעל ההשגות. והרמב"ן היה מנסה להשיב. יש ספר מלחמת השם של הרמב"ן. ורבי זרחיה הלוי, יש לו ספר המאור הקטון, המאור הגדול. יום אחד הוא היה תוקף מילים חריפות מאוד. רבי זרחיה הלוי בעל המאור. תבין, חכם צעיר, הוא מדבר קשות. כך אומרת הגמרא, ותענית דף דלת. אורייתא כמרת חלה. אז גם הוא דיבר קשות נגד הרמב"ן. כותב דבריו דברים בתהילים, כל מיני מילים קשות. שאל מי זה, מי זה? אמרו לו, זה אחד, קראו לו רבי זרחיה. מה חיבר? מה שם החיבור שלו? אמר מאור. אמר יחבא המאור. נפטר רבנו זרחיה הלוי בעל המאור. את החיבור בעל המאור הוא חיבר בגיל 19. אבא שלו כותב שיר. הקדמה לבעל המאור על ברכות. כותב שם, כבר 20 ובציר עלי חדשתה. כבן 20 וחסרה לו שנה אחת. איזה גיל? 19. זה רבנו זרחיה הלוי בעל המאור. בכל אופן, הוא כותב טעם למה לא אומרים ברכת שהחיינו על ספירת העומר. והוא אומר, מכיוון שבית המקדש הוא בית חיינו. כל הברכה הזו שאנחנו מברכים היא ברכה לעוגמת נפש. זכר למקדש. מה שהיה בזמן המקדש, שהיינו מקריבים את העומר, זכר לזה, אנחנו מברכים ברכת העומר. אז מה תגיד על זה שהחיינו? זה זכר למה שהיה במקדש. אגב, גם הרמב״ם מביא במורה נבוכים, חלק ג', פרק מ' ג'. כותב הרמב״ם שם, שאנחנו היום סופרים ספירת העומר, זכר למקדש. ולמה זה דומה? למה שעשו אבותינו בצאתם ממצרים. אבותינו בצאתם ממצרים, לפי הרמב״ם, גם כן מנו את העומר. שהרי אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כשהיה בסנה, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. תעבדון לסוף נון. כך מדקדק בשיבולי הלקט סימן רש למד דלת. לסוף 50 יום. תעבדו לסוף נון את האלוהים על ההר הזה, כשם יהיה מתן תורה.
אז לכן הם היו סופרים. היום יום אחד שיצאנו ממצרים. היום יום שני שיצאנו ממצרים. לא היה עדיין עומר. לא היה משכן. כמו שהם ספרו אז, גם אנחנו סופרים את אותה ספירה. לכן, זה לא ספירה שהיא של שמחה. מצד בית המקדש, זה ספירה של עוגמת נפש. אז מצאנו לנו שהיו גם אבותינו ספרו ספירה שלא מגיעה לכלום. לא מגיעה בסוף לשום פעולה. זו הייתה הספירה של אבותינו בצאתם ממצרים. לכן כותב על זה רבינו זרחיה הלוי בעל המאור, היות והספירה הזו היא לעוגמת הנפש, לכן לא מברכים עליה ברכת שהחיינו. גם הרשב"א כותב כך, בתשובה בחלק א' סימן קכ"ו, אומר הרשב"א, לא מברכים עליה מכיוון שהיא לעוגמת נפש. דבר של עוגמת נפש, לא מברכים עליו ברכת שהחיינו. יש האמת סתירה ברשב"א. הרשב"א בחלק א' סימן שע"ג כותב שם לגבי בדיקת חמץ. למה לא יברכו ברכת שהחיינו על בדיקת חמץ? אז הוא הביא טעם שכתב רבינו פרץ בהגאות צמק. רבינו פרץ כותב, מרבותינו בעלי התוספות היה, כותב רבינו, אותו דור הם היו, שניהם. כותב, זה בעלי התוספות המאוחרים כמובן, בזמן הראש. הראש, יש לו גם תוספות. הוא יותר צעיר מהרשב"א לפחות ב-40 שנה. אם לא יותר, יש אומרים 50 שנה. הרי הרשב"א הושיב אותו על כיסאו בברצלונה. שהיה זקן, מופלג, הגיע רבנו אשר, הושיב אותו על כיסאו. כתוב שהרשב"א, שפגש את הראש, יש מחלוקת איך זה היה הפגישה. הרעבד מספר בסדר הקבלה ששמע שמגיע רבנו אשר, תלמידו של מהר"ם רוטנבורג, ראש גדולי אשכנז, יצא לקראתו בסוס לבן. ככה כתוב. אבל יש מה שמסופר, שהרשב"א פגש אותו פעם ראשונה בשיעור. והיה מעשה, הרשב"א, היה לו כמה קושיות גדולות. רצה לאתגר את החכמים. הביא תרנגולת פתומה, צלויה טוב עם ריח טוב, בא לישיבה, אמר להם, שם את התרנגולת על השולחן, אמר להם, אני אשאל קושייה, מי שיענה אותה, ייקח את התרנגולת הזו. באותו יום הזדמן לשמה, הגיע לברצלונה, הראש ברח מזה, אשכנז לספרד, הגיע, ישב בפתח. שמע את הקושייה, אף אחד לא היה לו תשובה. צעק רבנו אשר את התשובה. הרשב"א אמר, מי אמר? מי אמר את התשובה? נהנה מהתשובה. צעק לו רבנו אשר, לגר, אשר, בשעריך, יושב בדלת, תתננה מאכלה. זה ככה יש אומרים שזה המפגש הראשון שלהם. כך או כך, הם ודאי שנפגשו הרשב"א והראש. אז הרשב"א כותב של רבנו פרץ, גם בעלי התוספות, טעם, למה לא אומרים שהחיינו על בדיקת חמץ? כשאתה עושה בדיקת חמץ בליל 14, תגיד שהחיינו, מצווה הבאה לזמן לזמן לזמן. רבנו פרץ אומר, יש בזה צער. אתה מכלה את ממונו, תגיד לו שיגיד שהחיינו? אתה יודע, מה יהיה בדורנו? רבנו פרץ לא אומר את הטעם הזה. לא רואה אנשים שורפים סיגריות מעלה עשן כלשהו? מה, לא מכלה ממונו? מכלה ממונו, אומר שהחיינו. יגיד לך, לא. זה מכלה ממונו ונהנה. זה מכלה ממונו לחינם. הוא מרגיש שורף, הוא לא מרגיש שהוא נהנה מזה. בכל אופן, הרשב"א דוחה את הטעם הזה. הרשב"א אומר שרוב מצוות, רוב הברכות של שהחיינו, אנחנו מברכים אותם רק על דבר שנהנה מהם. כגון, אומר הרשב"א, המצה והחסה, מה שאנחנו קוראים מהם חסה בלשון ערבי, אומר המצה והחסה, אנחנו נהנים מהם, הם טעימים. ודאי, חסה טעים. טוב, מה לעשות? הרשב"א דיבר על האנשים של ספרד. בכל אופן, היה, אומר זה טעים, אומר הראייה של ארבעת המינים, רואה אותם שהם רעננים. כך אומר הרשב"א. על זה מברך. פלפלאות זה, הרשב"א הזה. בסוף אומר הרשב"א, שהטעם שאנחנו לא מברכים ברכת שהחיינו על בדיקת חמץ, מכיוון שאין לו זמן. אין לו תאריך קבוע. ברכת הזמן על מצווה הבאה מזמן לזמן צריך לו תאריך קבוע. שהרי, כתוב בירושלמי,
פסחים, פרק א' הלך א'. ירושלים אומר, אדם שיוצא מהבית שלו חודש לפני, חודשיים לפני פסח, חייב לבדוק את החמץ לפני שיוצא. ולא כאותם אלה שמצאו להם פטנטים שאין בהם לא מקום בהלכה, לא טעם ולא ריח. המציאו מה שנקרא מכירת י' ג'. שמעתם את הדבר הזה? מה זה מכירת י' ג'? הם מוכרים את החמץ י' ג' בניסן לגוי כדי להיפטר מלבדוק את החמץ. השם ירחם על אדם שרוצה לברוח ככה מהמצוות. וגם לא ברח. המקור שכתב את הדבר הזה, זה היה חיי אדם. חיי אדם כתב את זה לחומרה. הוא אומר, אולי הגוי יקבל את החמץ לרשותו, את המפתח, או את הניירות לרשותו, רק כשיגיע זמן איסור החמץ. לכן עדיף שיעשו מחירה בי' ג' בניסן. שאז החמץ של הגוי, קודם זמן איסורו, קודם הבדיקה אפילו. אז מזה אמרו, בוא נעשה פטנט. לקחו את דברי חיי אדם, עקמו אותם. ונעשה מחירת י' ג'. אין לזה כלום. למה? זה מרן מפורש. שולחן ערוך סימן תלו. מרן אומר, אדם שהזכיר לגוי, או הזכיר לאדם אחר, בית, בליל בדיקת חמץ, אצל מי המפתח? אם המפתח אצל הסוחר, על הסוחר לבדוק. אם המפתח אצל המזכיר, על המזכיר לבדוק. עשית מחירת י' ג', אצל מי המפתח של הבית? אצלך. אתה חייב לבדוק. מהבדיקה הוא לא ייפטר. כל המחירה זה כדי לא לעבור בלירה ולמצא. אבל חייב לבדוק. לא יודע מאיפה המציאו את הדבר הזה מחירת י' ג'. כל אופן, הרשב"א אומר, היות וכתוב בירושלמי פסחים פרק א' הלכה א', שגם מי שיוצא כמה חודשים לפני, גם כן הוא מברך, גם כן הוא בודק בלא ברכה, גם כן הוא בודק את החמץ, נמצא שאין לזה זמן קבוע. לכן לא שייך להגיד שחיינו, קיימנו, הגענו לזמן הזה. איך שיהיה כך או כך, מה שאנחנו עושים, ספירת העומר, הטעם המתקבל ביותר, זהו טעמו של הרשב"א שאמרתי, הרשב"א ורבי דוד בדרעם והמאור, שהם אומרים הטעם הוא מכיוון שזה לעוגמת נפשנו, על מה שאנחנו מצפים שהקדוש ברוך הוא יבנה בית מקדשנו ותפארתנו. בינתיים אנחנו חסרים, לא שייך להגיד על זה שהחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה, ובעזרת השם בקרוב נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. חבוד כבודו.